עכשיו לטיולים. הנה אני חוזרת ואומרת שוב, זאת ההזדמנות הכי טובה שלכם להכיר אנשים חדשים. לצאת מקופסת החברים הטובים שלכם, ולצאת וללכת ולטייל עם ילדים חדשים. אני למשל, אם אני ראיתי מישהו לבד, אני הלכתי אליו, כי גם אני הייתי לבד, אז אמרתי, וואלה, שנינו לבד, למה לא שנדבר, למה לא שנעביר את הזמן? ככה בעצם הכרתי את החברות הטובות שלי. מה שמדהים, שהטיול השנתי הוא היה בסוף שנה, ואתה בעצם אומר לעצמך, איפה היית כל הזמן הזה? למה אני מכיר אותך רק עכשיו? כאילו, אתה חושב, וואו, שנה שלמה לא הכרתי את הבן אדם הזה, איך זה יכול להיות? וזה מה שיפה בטיולים. בכיתה י' יש גם גדנה ששייכת לצבא וכל הדברים האלה. לבית ספר שלי לא היה את זה, אז אני לא יכולה לספר לכם על זה. אמרו לי שזה חוויה מדהימה. מה שכן, בכיתה י' אולי יהיה לכם את זה גם, יש את המסע הישראלי, שזה מסע כמובן בישראל של שבוע אני חושבת. זה מסע שאתה בעצם מתחבר לעצמך, אתה מכיר את הסביבה שלך, אתה לומד מה זה להיות יהודי, מה זה להיות ישראלי וכולי וכולי. אני לא רוצה יותר מדי לחפור לכם על המסע הישראלי, כי אני חושבת שזה צריך להישאר לכם בתור הפתעה, כי אני הייתי באלם מהמסע הזה. זה מסע כל כך עוצמתי. מה שהכי הפתיע אותי במסע הזה, זה שאמרתי, מה? כאילו, לבן אדם הזה יש רגשות? וזה נשמע עכשיו מה זה רשעי, אבל זה אנשים שאתה מסתכל עליהם, ואתה אומר, טוב, אני בחיים לא אהיה חבר שלו, הוא פשוט בן אדם מגעיל, הוא בן אדם רע, אין מצב שאני והוא אי פעם נדבר נורמלי. ואז פתאום יוצא לכם לשמוע את כל הדברים שהוא מוציא מהפה, וואו, בן אדם מדהים. ואז אתה בעצם מגלה שהארס הזה מתנהג מסיבה מסוימת, והוא לא ככה כי הוא רוצה להיות מגעיל, ושגם בפרחה הזאת, אז יש לה רגעים של חנוניות. אתם מבינים? בעצם הכל משתלב, ואז אתה מבין שהם בדיוק כמוך. אתם לא שונים. באמת, אני רוצה שתעזבו לרגע את הסטיגמות. אני כל הזמן עשיתי ככה כי זה דפוק להשתמש בסטיגמות על בן אדם. כי סטיגמה היא לא מאפיינת בן אדם בדיוק כמו שהוא. זה בעצם כמה מילים שמכלילות המון המון אנשים, ואותם אנשים הם לא כולם דומים. סטיגמה לפי דעתי זה דבר מגעיל, זה יותר מדי חד, זה בפנים כזה, זה בעצם מציג את השחור והלבן. אבל אתם צריכים להבין שאין דבר כזה, תמיד יש אמצע, תמיד יש ורוד. בתחילת כיתה י"ב היה לנו את המסע לפולין, שזה בעצם מסע בעקבות השואה, שזה מסע מאוד חזק, גם עוצמתי, זה מסע מאוד עצוב, זה מסע שאתה פחות מחובר לסביבה, אתה יותר מחובר לעבר של העם היהודי, אתה יותר מחובר למה שקרה, וזה גם מסע שאני מאוד ממליצה לכם ללכת, כי זה מסע שלא כל אחד יכול ללכת אליו. מה שמדהים במסע לפולין, ש... כולם בחו על אותו דבר, אז כולם חיבקו את כולם. זה ממש, היינו כולנו משפחה אחת גדולה. בסוף כיתה י"ב היה לנו טיול לאילת, שכמו שאתם יודעים, אילת זה המקום, טיול מדהים. בטיול הזה כולם מגובשים, כולם ביחד, כל השכבה כזה ממש מתרגשת לרגעים האחרונים, כולם כזה מבואסים ורוצים עוד. עוד משהו שיש לכם בתיכון, שזה מתחיל בכיתה י', זה מחויבות אישית. זה לא חובה, אני ממליצה לכם ואני אגיד לכם למה. לא בגלל שאתם מקבלים תעודת בגרות חברתית וזה יכול לעזור לכם באוניברסיטה ובכל מיני עבודות ומקומות, לא בגלל זה. אלא בגלל שזה, לפחות מהצד שלי, זה נורא ביגר אותי, זה לימד אותי דברים חדשים בחיים. אני הכרתי חברה נוספת מעבר לחברים שהיו לי בתיכון. זה בעצם יקנה לכם ערכים חדשים, אתם תלמדו וככה אתם תדעו מה החסרונות שלכם, מה היתרונות שלכם, במה אתם חזקים, מה אתם צריכים לשפר. אני הייתי, כמו שאתם יודעים, במועצת נוער של היישוב שלי, שזה מעין פרלמנט, שזו בעצם ממשלה קטנה כזאת שבעצם הנוער מנהל אותה. ואני, כמו שאמרתי לכם, הייתי גם יושבת ראש, זה היה כבוד וזה... זו הייתה אחריות מאוד גדולה. החטיבה והתיכון זה מאוד שונה. אתה מגיע לתיכון וישר מרעיפים עליכם מלא מלא חומר ועבודות ומבחנים,
זה פשוט מפוצץ, אתם תהיו מופתעים, כי בחטיבה זה לא היה כל כך קשה. גם הרמת קושי היא יותר קשה, מן הסתם. אני זוכרת שהייתי מאוד מופתעת בתיכון, שהמבחן הראשון בספרות, אני קיבלתי בו 60 ומשהו, ואני הייתי בהלם, כאילו... בחטיבה אני קיבלתי 100 בספרות, ופתאום אני מקבלת 60, ואז אני הבנתי, מיכל, את צריכה לקחת את עצמך בידיים, אין כבר שאלות אמריקאיות, הכל זה שאלות פתוחות, הכל זה שאלות של בגרויות, או במילים אחרות, תלמד יותר, תשקיע יותר. משהו שהיה לי מאוד מוזר בתיכון שלי, זה שלא היה שיעורי בית. המורות בחיים לא נתנו שיעורי בית, אולי פעם ב... מיליון שנה. ואני זוכרת שבחטיבה היה כל יום שיעורי בית, ואני הייתי כזה, טוב, שיעורי בית, יאללה, להכין מהר. פתאום אתה מגיע לתיכון, אני פשוט שמה רגל על רגל. אין שיעורי בית? וגם אם היה, אז אף פעם לא בדקו אותם. עוד משהו שהפתיע אותי בתיכון, זה שהמורות לא באות להיות שוטרות בכלל. הכל שם רציני, אין בלגן, התלמידים לא מדברים באמצע שיעור, אין הרשמות, אין העפות מהכיתה. המורה באה נטו ללמד, אם אתם מפריעים, היא תוציא אתכם. לנו זה היה מאוד נדיר כשמורה העיפה מישהו מהכיתה. באמת אנשים משתנים ומתבגרים כשהם מגיעים לתיכון, אז הם כבר לא מתנהגים כמו ילדים קטנים, כמו שהם היו בחטיבה. וכמובן שהשיעורים מתחילים בזמן, המורה בדרך כלל משתדלת שלא לאחר, רוב המורות אצלי לא איחרו. אם אתם מאחרים, אז היא כן רושמת לכם איחור. יש את כל הקטע של המשוב, והן כל הזמן מעדכנות. אני זוכרת שבכיתה י' למדתי בערך 8 או 9 שעות, שזה היה המון שעות. ובין כל שיעור לשיעור, אז יש הפסקה. אצלי אישית בבית ספר כן למדנו ביום שישי, וזה היה יום לימודי מאוד קצר. בקשר למסיבות, אני לא כל כך הלכתי למסיבות, אבל אני כן יכולה להגיד לכם, להיזהר מכל הקטע של העישון ושל האלכוהול. בתיכון אנשים לוקחים את זה מאוד קיצוני, הם שותים ומשתכרים ומאבדים את הראש. אני כל החיים שלי לא שתיתי, אני יכולה להתפרע ולהשתגע וליהנות גם מבלי לשתות, וזה באמת חשוב שתדעו את זה. וגם אם יגידו לכם, אוי אתם לא מגניבים, או אוי אתם לא בחבר'ה, אז באמת, אל תקנו את הלחץ החברתי הזה, תהיו אתם עצמכם, באמת תיזהרו מכל הקטע של האלכוהול, אל תגררו לעישון, אני גם לא מעשנת. אני אספר לכם משהו ממש מצחיק, שבשבוע הראשון ללימודים, אחד הילדים אמר לי, מיכל, יש לך מצית? ואני כזה, לא. אז הוא אמר לי, מה, אבל את לא מעשנת? ואני כזה, לא. והוא כזה, אבל יש לך פרצוף של מעשנת. ואני כזה, אתה רציני? כאילו, לא. חשוב שתישארו נאמנים לעצמכם. אם יש לכם קו אדום ואתם אומרים, אני לא עובר אותו, אל תעברו אותו. בסדר, שיהיה את הלחץ החברתי הזה עד מחר. אנשים לא פתאום יחרימו אתכם כי אתם לא שותים או לא מעשנים, באמת שלא. בתיכון שלי הם קיבלו את זה בצורה מאוד יפה. סבבה, היא לא שותה, אז... שיהיה לה בכיף, ואשכרה לי היה בכיף, והם אחרי זה שברו את הראש וכאב להם הראש, למרות שאחרי זה הייתי צריכה לטפל בהם, אבל לא משנה. וזהו, סך הכל התיכון זאת אמורה להיות, כמו שכולם אומרים, התקופה הכי טובה בחיים שלכם. תרחיבו איזה מקצוע שבא לכם, איזה מקצוע שאתם אוהבים, שאתם רוצים לעסוק בו בחיים, מה שבא לכם, תיהנו מזה, ואני מאחלת לכם בהצלחה. אני מקווה שעזרתי לכם, ואם יש לכם כל מיני עצות גם, תכתבו את זה בתגובות למטה. שיהיה לכם יום נפלא, ביי!